כתוצאה מהמסקנות של אירוע, פרעות תשפ"א. כך הייתי משוכנע. ופרעות תשפ"א היו מורכבות משני אירועים. האחד, מתקפה שהגיעה למדינת ישראל מהשטחים, והשנייה, התנהגות המגזר הערבי בתוך גבולות מדינת ישראל, שהחריבו אותנו ופגעו בנו הרבה יותר מאשר המשלוחים שקיבלנו מהחמאס והג'יהאד האסלאמי. דקה אחת, מתוך המון דקות שקרו במוצאי שבת, מתוך מאות רבות של דקות שקורות כדבר שבשגרה לצערי, מיד אני ארחיב על זה. לא יחיב לכם כמו שזה כואב לי, שמעתי את זה עשרות פעמים. המופע ששמענו כרגע, את הקורטוב ממנו, התרחש מוצא שבת ברמלה, במדינת ישראל, כדבר שבשגרה. שאף אחד לא יספר לי שיש הערכויות ויש תגובות, ואז אנחנו מתעוררים שקרה משהו, וקרה משהו באירועי תשפ"א ולא נערכנו. אנחנו צורכים על כך שנים, כמעט חודש ימים לפני אירועי תשפ"א, אחי שהוא ראש עיריית לוד, הוציא מסמך מאוד מאוד מפורט, צלצל בפעמון בצורה הכי בולטת שרק יכולה להיות, והבהיר שזה מה שהולך לקרות.